בעזרת השם. אומרים חז"ל, הייתכן דבר כזה? אחד, יש לו 2 ילדים, אוהב את שתיהם, אחד נתן לו עושר, ברכה והצלחה, והבן השני לא נתן לו כלום. הייתכן דבר כזה? אומרים חז"ל הקדושים, הייתכן דבר כזה? אחד, השם יתברך נתן לו עושר, כסף, נתן לו כל טוב. השני לא נתן לו כלום? איך יכול להיות דבר כזה? לפיכך חז"ל אומרים, אם כסף תלווה את עמי את העני עמך. הם אומרים, את העני עמך. השם אומר למי שנתן לו, תדע לך, נכון שנתתי לך, אבל אל תשכח שגם הכסף של העני הוא נמצא אצלך. כלומר, לא רק שנתתי בשבילך, אלא נתתי בשבילך ונתתי חלק שאתה צריך לתת לעני. לפיכך, הפסוק אומר, את העני עמך, הכסף של העני הוא נמצא אצלך. אני השם לא שכחתי את העני, אלא הכסף שלו הוא נמצא אצלך, אתה צריך לתת לו ממה שנתתי לך. ככה מסבירים חז"ל את העניין של הצדקה. אומרים חז"ל, הניסיון של העני הוא לשתוק, לא לדבר, לא להתלונן על המצב שלו הרע. אבל הניסיון של העשיר הוא לתת. כלומר, כמה שהבן אדם עשיר, הלב שלו נהיה יותר קשוח כלפי העני. זה מה הניסיון שלו. האם הכסף שהוא ברשותו, הוא יודע שיש לו חלק גם כן של העני, ולא ישכח את העני וייתן לו ממנו, או לא? ייקח הכל בשבילו וישאיר את העני בלי שום דבר. אחד מהמצוות של התורה זה המצווה של הצדקה. אמרו חז"ל, בוא תראה כמה העניין של הצדקה הוא דבר גדול מאוד. שמוע אשמע, ענו תענה. כתוב בעניין של היתום והאלמנה, השם אומר תזהרו. היתום והאלמנה אין להם כוח. היתום והאלמנה הם אנשים חלשים. כתוב ענו תענה, אם אתה תענה אותו, כתוב פעמיים כפל הלשון, ללמד אותנו כשאתה מצער את היתום, אז הוא נזכר באבא שלו, כלומר נזכר בצער שלו. אתה עושה 2 פעולות. הפעולה הראשונה אתה מצער אותו. הפעולה השנייה אתה מזכיר לו את אבא שלו שהוא לא נמצא בחיים. אז כתוב שמוע אשמע צעקתו. השם אומר תזהר, אני גם כן פעמיים אשמע. צערת אותו פעמיים, אני אשמע פעמיים. אומרים חז"ל, אם בעניין של היתום התורה כל כך מזהירה שלא צריך לצער אותו, מה יהיה? בן אדם שהוא מיטיב עם היתום והאלמנה, איזה שכר יש לו, הוא לא יכול לעכל איזה שכר יש לו. אם הוא מיטיב עם האנשים החלשים כמו היתום והאלמנה, איזה שכר יש לו בעולם הזה. לכן הרבה אנשים מחפשים כל מיני סגולות, רוצים סגולה כזו. הנה סגולה נפלאה ששומרת על האדם לעזור או לעניים, או ליתומים ולאלמנות.